השבוע לפני 50 שנה נחתו ניל ארמסטרונג ואדווין אולדרין על הירח, במשימה שאף אחד לא האמין שתסתיים ללא אסון, והיום נדבר על ההפתעות הקטנות שליוו אותה בדרך. שלום, כאן הקברניט. האסטרונאוטים של משימת אפולו 11 עשו היסטוריה כנציגי האנושות הראשונים שנחתו על גוף שמימי מחוץ לפלנטה שלנו. ידעתם שגם הם עצמם, גם נאסא וגם נשיא ארצות הברית היו בטוחים שזו משימת התאבדות? כששוגרה המשימה קיבל הנשיא ניקסון שתי גרסאות של נאומים לידיו. בראשונה הוא הספיד את האסטרונאוטים האמיצים שידעו שהסיכויים לשוב אפסיים ועדיין הקריבו את עצמה בשם המדע והגאווה האמריקאית. בגרסה השנייה ברך אותם על שעשו היסטוריה. עכשיו הסיכוי להצלחה היה כה קלוש שהוא התאמן רק על הגרסה הטרגית. הטיסה עד הירח הייתה אפשרית וגם בוצעה בעבר, וגם נחיתה של נחתת רובוטית על פניו, אבל המראה חזרה של כלי גדול ומאויש, התחברות לחללית וטיסה הביתה, כשכל זה באפס כוח משיכה, לא הייתה דרך לבדוק אם זה יעבוד. כי המחשבים ב-1969 לא היו חזקים דיים, והענו על כדור הארץ ישנו כוח משיכה. גם אסטרונאוטים חשבו שזו משימת התאבדות, והכינו תמונות חתומות בתור ביטוח חיים לטובת המשפחות. מבנה המשימה נשען על מקפת, כלומר חללית שחגה סביב פלנטה או ירח, שנוסעת נחתת, מביאה אותה לנקודת השחרור ומשגרת אותה אל השטח. בעוד מדענים לא היו בטוחים שזה יעבוד, הופתעו כולם בבקרה הקרקעית לגלות שזה עבד טוב מדי. כשהתנתקה הנחתת, דיווחו אסטרונאוטים על צליל פקיקה חזק, כאילו מישהו חלץ פקק שמפניה. מסתבר שהנחתת לא השלימה את תהליך דיחוס האוויר שבתוכה. הפרשי הלחץ הללו גרמו לה לעוף קצת יותר מהר משתוכנן, והתוצאה היא נחתה קילומטרים שלמים מאזור הנחיתה המיועד. הצעד ההיסטורי של ארמסטרונג אמנם תואר כצעד קטן, אך בעצם היה ענקי ואני מתכוון מילולית. אולדרין הטיס את הנחתת בזהירות יתר, אבל כפי שסיפרתי, הנחתת החטיאה את נקודת הנחיתה, והגיעה לאזור עם תוואי שטח מעט שונה. אולדרין הפליא בעדינותו והנחתת הזדחלה מטה כחשופית, ונחתה כל כך ברכות שבולמי הזעזועים ברגליים שלה לא נעו. התוצאה, החללית עמדה גבוה יותר משתוכנן, ומר ארמסטרונג, הצעד הראשון שלו היה נפילה של 1.5 מטר מהסולם. ההתרגשות והאבק הירחי הפריעו לו לראות את הגובה. הרבה מזל היה שם. באותה מידה, הדבר הראשון שנאמר על הירח יכל להיות אימא לראשית. בכל פעם שיצאו אסטרונאוטים להסתובב על הירח, היה עליהם לזכור שלא לסגור לגמרי את פתח היציאה. למה? משום שאם הדלת נסגרה לחלוטין, היה מתבצע דיחוס אוטומטי של התא, והפרשי הלחץ היו מקשים על פתיחה מבחוץ. ארמסטרונג ואולדרין מצאו את זה דווקא משעשע, בעודם מזכירים אחד לשני לא לנעול את הדלת כדי שלא להיתקע. אגב, לדלת החללית הייתה מערכת בריחים מתוחכמת, אבל לא מפתח משתי סיבות טובות מאוד. א', כי אי אפשר לתפעל מפתח עם כפפות עצומות של חליפת חלל, וב', כי מי בדיוק אמור לגנוב להם את הנחתת שם למעלה. כשנכנסו האסטרונאוטים לתא הצוות והסירו את הקסדות, הם נבהלו נורא. התא התמלא ריח שרוף של גופרית. הם חיפשו בלחץ וניסו להבין מה נשרף להם, ולא מצאו דבר. מסתבר שזה ריח שמשחרר אבק ירחי כשהוא בא במגע עם חמצן. האם זה בגלל מילניומים שלמים של סופרנובות? האם כל היקום מריח כמו מטווח בטירונות? פיזיקאים עדיין מנסים לברר זאת. בשורה התחתונה, משימת אפולו 11 אכן הזניקה את האנושות קדימה, הציתה את דמיונם של מדענים וחוקרים, ונתנה תקווה לעתיד בו המין אנושי מוצא את גורלו בין הכוכבים. ועם הצמיחה במיזמי מסחור החלל, ותוכניות לשוב לירח כבר בעשור הבא, העתיד הזה נראה קרוב מתמיד. טיסה נעימה.